בחורה מבוגרת שעדיין לא התחתנה אמרה לי הרב, יש כלל, שני קווים מקבילים ישרים לא נפגשים אף פעם. לכן אני נפגשת רק עם עקומים. יקיריי, לפעמים אנחנו מאוד נוחנו להאשים מישהו אחר. בואו ניקח כל דבר בחיים, כל כישלון כשיעור. לא נשבר, לא נתרגש, נראה איך אפשר להשתפר פשוט לפעם הבאה. בהצלחה.